تبضعوا. أحد مستشفى الزهراء شفتوا كيف نزل؟ مخيف. אנחנו בעיצומה של מערכה נגד ציר הרשע של איראן. אמרתי אתמול שאלה ימים של הישגים גדולים ואתגרים גדולים. הישגים גדולים כי סיכלנו את נסראללה ואת צמרת הפיקוד שלו ואת התוכנית של חיזבאללה לכיבוש הגליל. בהקשר להיערכות שלנו מול איראן, אנחנו עוקבים אחר האיום באופן רציני. אני מבקש מהציבור להישמע להנחיות פיקוד העורף החל מטווח הזמן המיידי. הירי מאיראן עלול להיות בהיקף רחב. הצמדות להנחיות פיקוד העורף תציל חיים.